כנופיות בתקנית שם? וואו, קחי מגבת יותר קטנה. למה? כי זה תופס לנו למקום. כמה מכנסיים הבאת? שתיים! שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש. נו, שני מכנסי הליכה ושתיים לשנה. וחצאית ומכנס קצר. שלום, אני נוסעת, אני לא רוצה. אני רוצה שתלווי אותי. יו, אני בהיריון. התגובה של אימא. טל בהיריון ואנחנו טסות. אני בתאילנד. ואני לא ראיתי הירוז. I'm standing here outside your door. I hate to wake you up to say goodbye. But the dawn is breaking, it's early morn. The taxi's waiting, he's blown his horn. Already I'm so lonesome I could die. בוא נעשה התערבות מי בוחר ראשון. מי בוחר ראשון? את. נכון. את כבר בוחה. אני לא בוחה. אני בוחה? כמו ילדה קטנה. נפרדנו מכולם. זה עצוב. איזה סתומה אני. זה לא שנמות שם, כאילו. גרמתי להתרסקות. אופסי! מסר לאומה, לפני שנמות. היה נחמד. הטיול היה מרגש. אומנם לא ראינו את תאילנד, אבל ראינו את הים. וגם נפלנו מהים.